רבותיי, אתמול אמרנו כבר ברך עלינו, אני אגיד איזה הלכה אחת לגבי ברך עלינו, לפני שאני אגיד משהו בפרשת השבוע. אנחנו בימי אחרי סוכות, בשמחת תורה, אנחנו מברכים על הגשם. אנחנו מברכים על הגשם, כבר בשמחה, במוסף של שמחת תורה, אנחנו אומרים משיב הרוח ומוריד הגשם. אבל בלילה אנחנו לא אומרים ברך עלינו. לכאורה היינו בלילה, צריכים להגיד ישר ברך עלינו, ותן טל ומטל לברכה. אנחנו מעכבים את זה עוד שבועיים, עוד 15 יום. המשנה במסכת גמרא בתענית אומרת, למה לא אומרים מיד בערבית, במוצא שמחת תורה? כמו שאנחנו אומרים משיב הרוח ומוריד הגשם, אבל זה כבר עונת החורף. למה צריך לחכות, להגיד מוריד הטל עד מוצא שבת הזה, שזה היה 15 יום אחרי שמחת תורה? הגמרא עונה דבר מאוד מאוד מעניין. אומרת הגמרא שהיו עולים, לירושלים מבבל. אפילו עוד, גם כשלא היה בית המקדש, היו תמיד כמו היום, עולים לרגל לירושלים לכותל. עוד אז, גם עד אז היו עולים. היו יהודים מבבל, באים לארץ ישראל, באים לכותל להתפלל. במוצאי החג היו חוזרים. עכשיו, כמה ימים לוקח לחזור? היה לוקח להם לחזור 15 יום. ואם הגמרא אומרת, ואם היינו מתפללים על הגשם ותנתן ומתן לברכה, היהודים האלו היו נתקעים בדרך. שלא יתקעו, שלא יתקעו מהגשם, חכמים עיכבו את התפילה. את התפילה של בקשה, תראה מה זה, התחשבות בעם ישראל, חלק מעם ישראל, התחשב שלא יתקעו בגשם. והגמרא אומרת שהמרחק אז, ללכת בכלים, אני יודע, במה שהיה, או רגלי, או איך שהיה, מירושלים לבבל, היה לוקח 15 יום. אז עיכבו את התפילה הזו 15 יום. ורק בזין במר חשוון, אנחנו בתפילת ערבית, אומרים, ותן טל ומטל לברכה, שזה ביברך עלינו. כותב בשולחן ערוך, מהי הדין אם אדם לא אמר? אלו אדם רגיל, אגיד ברכנו, ברכנו. אם הוא לא אמר ברך עלינו, אז כתוב בשולחן ערוך, אם הוא לא אמר, גמר את התפילה, הוא חוזר. הוא צריך לחזור על התפילה שלו. זה לא תפילה שמתאימה, זה לא תפילה שמתאימה לאחור. הוא צריך לחזור מתחילת, אם הוא סיים את התפילה, הוא חוזר. ואם הוא לא סיים את התפילה, אם אדם אמר, דוגמה, אמר ברכנו, שבאמצע ברכנו הוא נזכר, אלו היום צריך להגיד ברך, אז באמצע יעצור ויגיד ברך אלינו. ואם הוא יברך ברוך אתה שמברך, הוא עשה את הברכה, שם מיד אחרי הברכה יגיד ותן טל ומטל לברכה, בלי להגיד ברך אלינו. אם הוא אמר ברכנו וסיים את הברכה, יגיד שם ותן טל ומטל. ואם גם שם הוא לא נזכר, יגיד בשמה קולנו, כשיגיע לשמה קולנו, יגיד ותן טל ומטל לברכה. רק את המשפט הזה הוא ימשיך. ואם הוא התחיל רצה, אמר רצה כבר, ונזכר שהוא לא אמר, הוא צריך לחזור לברך עלינו. לא מספיק שיגיד ותן טל, כיוון שם ברצה כבר אנחנו, זה סיום כל הבקשות. הבקשות שלנו בתפילות, זה מי אתה חונן עד רצה, 13 בקשות. הבקשות נגמרו, התחלנו רצה, צריך להתחיל משם עוד פעם ברך עלינו. ואם הוא אמר, הגיע לאלוהי נצון, הוא אמר יהיו לרצון האחרון, הוא צריך לחזור לראש התפילה. שזה צריך לשים לב טוב טוב, כשאדם מתפלל בימים האלו, לפני שהוא מתחיל תפילת 18, שיגיד לעצמו, אני עומד להתפלל, זו תפילה של החורף, שצריך להזכיר ברך עלינו. למה? אם הוא יתאה ויחזור, חלילה, הברכות היינו לבטלה. וצריך מאוד מאוד להיזהר חלילה שהברכות... לא... מה? בברכת הקיץ, פשוט, בתנאי רצון. כן. מה זה בתנאי רצון? זה טל? טל. מטר הוא צריך בקר, מטר אני אומר, ותן טל ומטר, העיקר על המטר, הגשם. אתה, תסתכל ברך עלינו, מה כתוב מיד במשפט שני? ותן טל ומטר לברכה. כל התפילה זה לבקר, הגשם. מה? כן, זה עיקר המשפט. המשפט העיקרי בתפילה הזו, לבקש גשם. זה במשפט הזה, ותן טל ומטר, העיקר שיהיה מטר לברכה. מטר זה גשם. זה כל, זה עיקר התפילה. טל, אתה אומר מוריד הטל, הלא... זה לא טל. טל, בסדר. טללה זה טל, זה לא גשם, זה לא מטל. אתה צריך לבקש גשם, אנחנו מבקשים גשם. אנחנו אומרים, אתה אומרים טללה, אבל גשם. הגשם הזה, זה במשפט הזה, ברך עלינו, ותן טל ומטל לברכה. שאם אדם לא אמר את זה, והגיע לשמע קולנו, ונזכר שהוא לא אמר, מספיק שיגיד, ותן טל ומטל לברכה, שיתקדם. ואם הוא הגיע לאלוהי נצור ואמר יהיו לרצון השני, הוא הפסיד, הוא צריך לחזור לראש התפילה. שזה צריך לשים טוב טוב לב, לשים לב
שאדם חלילה לא יתאר. אם אדם טועה וחוזר, חלילה שלא יהיה ברכות לבטלם. אנחנו השבת בעזרת השם קוראים פרשת לך לך. התורה מדברת על אברהם אבינו. עיקר, זאת אומרת, פה זה היסודות של, של אומה יהודית. זה מתחיל... גם במוצאי שבת בערבית, אותו הדבר. זה לא כמו יעלה ויבוא, שלא אומרים בלילה. זה כבר, כבר ממוצאי שבת, אם אדם לא אמר, ולא אמר ברך עלינו, הוא היה צריך לחזון. שזה צריך לשים לב טוב טוב, שאדם, שאדם לא יבוא לידי טעות. אנחנו, שבת נקרא, ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך, אל הארץ אשר אראך. המשנה באבות אומרת, 10 דורות מנוח עד אברהם. היה בדיוק 10 דורות, תספור משם עד אברהם אבינו, יש 10 דורות. הקדוש ברוך הוא כעס כל 10 דורות, עד שבא אברהם אבינו, וחליל והוריד את כעסו של הקדוש ברוך הוא. ועכשיו אברהם, הקדוש ברוך הוא בא ומעמיד את, את אברהם אבינו לניסיון. הניסיון הראשון שלו מה היה, זה קראנו שבוע שעבר. כתוב שם במשפט אחד, אור כסדים, אברהם, בעצם מאור כסדים. מה זה אור כסדים? אור כסדים, זאת אומרת, מתנור שהיה בכסדים. ידוע המדרש שאומר שבא נמרוד לאברהם אבינו, אמר לו, למה שברת את הפסלים של אבא שלך? אמר לו, זה פסלים, מה זה שברתי? זה לא, מה יש בזה? אמר לו, מה יש בזה? אני אקח אותך, אזרוק אותך לכבשן האש ונראה. באמת, זרק אותו לכבשן האש, והוא ניצל מהאש. זה היה הניסיון של אברהם אבינו. למה התורה לא מזכירה את זה בדגש? אדם מפיל את עצמו לכבשן האש, למען האש, מה? התורה לא מדברת, דוגמה, לך לך, שזה ניסיון שני, התורה מפרטת, לך לך, אמר צריך, באור כסדים, זה מילה אחת, באור כסדים. ומה? עד שבא רש"י ובא שם המדרשים, מספרים את כל הסיפור. התורה לא עומדת על זה, מה? זה לא נס גדול? שאדם מוכן להפיל את עצמו לכבשן האש? למה באמת? זה ניסיון גדול. אבל הניסיון הוא לא כל כך חזק. למה אברהם אבינו כל כך היה בטוח שזה העצים האלו, הפסלים איזה כלום, והקדוש ברוך הוא האמת, הוא היה מוכן להפיל את עצמו לאמת. אומרת, הניסיון אצל אברהם אבינו לא היה חזק, כיוון שיש אנשים שמוכנים למסור את עצמם על האמת. אברהם אבינו היה מוכן למסור את עצמו על האמת שלו, אבל שזה התורה לא עמדה על זה. אבל לפרשה הזו, התורה עומדת, לך לך מארצך, מבולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. והתורה אומרת לו, וישך לגוי גדול, ואברכך, וגדל השמך. אומר רש"י, דבר מעניין. הרש"י אומר על הפסוק, וישך לגוי גדול. אמר לו, תראה, הנה רש"י, להנאתך ולטובתך, ושם יישך לגוי גדול. כאן, אתה זוכה לבנים, ועוד הודיע את שמך. הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, אומר לו, תשמע, אם אתה נשאר פה, לא יהיה לך בנים. אתה תלך, לך לך מארצך, יהיה לך בנים. באיזה גיל היה אברהם אבינו? התורה אומרת, 5 ו-70 שנה, בגיל 75 שנה, אומר לו, הקדוש ברוך הוא תצא. ועוד הוא אומר לו, וישך לגוי גדול, ועבר לך, מברך אותו. השאלה היא כזו, איזה ניסיון זה? אדם אין לו ילדים בגיל 75, אין לו ניסיון, גר נכון, גר אצל אבא שלו. זה נחמד מאוד, עגול ליד ההורים. אדם אין לו ילדים, אומרים לאדם, תשמע, אתה רוצה ילד? אם אתה עוזב את ההורים, את המשפחה, או נוסע, אני יודע, לאיזו מדינה רחוקה, יהיה לך ילדים. אדם לא יעשה את זה. מי לא יעשה את זה? מי לא יעשה את זה? יש אדם שלא יעשה את זה. אז איזה ניסיון? פה השם אומר לו, רש"י מפורש, כאן אתה לא זוכה לבנים, ושם אתה זוכה לבנים. אז מה, זה ניסיון זה? אדם אין לו ילדים יהודים בן 75, הוא כבר בוגר חצי זקן, ואשתו גם זקנה, ואין לו, אומרים לו, תלך, תעזוב את המקום, תיסע לחוץ לארץ, תעזוב את המשפחה, תעזוב את החברים, תעזוב את ההורים, שם יהיה לך ילדים. מי לא יעשה את זה? יש אנשים שאין להם ילדים, מוכנים, שומעים איזה רופא בזכור ונידח בעולם, עוזבים את הכל והולכים למען הילדים. אז השאלה, אם ככה באמת, אז מה הניסיון? זה לא כל כך ניסיון שהתורה מפרטת, הוא אומר לך, וישך לגוי גדול, ואברך, הוא אומר לו, אני אברך מברכך, הוא מקלקל לך, מברך אותו. תדעו רבותיי, מה הנס הגדול? כתוב בתורה, הניסיון הגדול היה זה. וילך אברהם, כאשר דיבר אליו אדוני, וילך טוב. כל אברהם אבינו לא הסתכל על כל הברכות. אברהם אבינו אמר, אני לא הולך בשביל המתנות האלו. כל העניין שלי שהשם אמר לי. זאת אומרת, הוא לא הסתכל, לא שיהיה לו ילדים, ולא שיהיה מבורך, ולא יהיה לו עושר, ולא. כל ההסתכלות שלו, כתוב בתורה, וילך אברהם,
כאשר דיבר אליו אדוני. זאת אומרת, אברהם אבינו עשה את זה לא בגלל שהוא יקבל, אלא בגלל המטרה העיקרית הייתה מה? שהשם אמר לי, לא משנה מה, אני הולך, לא אכפת לי. נכון, השם ייתן לי, אבל לא יסתכל על זה. זה מספרים על הגאון מווילנה, גאון מווילנה, חג אחד בסוכות, איפה שהוא גר בווילנה, לא היה גודל פרי אדר, לא היה אתרוגים. הוא תמיד שולח את התלמידים שלו, כבר מחודש אב, אלול, לכו תחפשו אתרוג, תסעו לאיזה מקומות שיש אתרוגים. שנה אחת הלכו ולא מצאו, לא מצאו. הגיעו ממש שבוע לפני חג הסוכות, אצל יהודי עשיר אחד באיזה מקום, ובאמת היה לו אתרוגים. אמרו, תשמע, אנחנו רוצים, יש לך אתרוגים, תן לנו איזה אתרוג אחד, לגאון מווילנה, לרב שלנו. כל מחיר שתבקש, הרב ייתן לך. אמר להם, תשמעו, אני לא רוצה כסף, אבל דבר אחד אני מבקש. כל המצוות שהרב, הגאון, שהרב שלכם, יעשה בחג הקדוש הזה, חג הסוכות, באתרוג שלי, שהמצווה תהיה שלי. העולם הבא שלי והוא האתרוג שלו. עכשיו, התלמידים, איזה בקשה זו? בקשה, מה? אתה מבקש כסף, ניתן לך, מה העולם? מה, ייתן לך את העולם? הוא אומר, כן, זו הבקשה שלי. התלמידים אמרו, זה לא, אנחנו לא, הדבר הזה לא ייתכן. אף אחד לא יסכים, למה הרב רוצה ארבעת המינים? למה הוא רוצה אתרוג? שקיים מצוות השם, לזכות לקבל שכר. לא קנו, לא לקחו את האתרוג. חזרו לרב, אמרו, לא מצאתם, לא. אחד אמר, רבנו, היה אחד, מצאנו איזה אתרוג, אבל הבקשה הייתה משונה שהרב לא יסכים. מה הבקשה? סיפרו לו שהוא אמר, כל המצוות שהרב יעשה בחג הקדוש על האתרוג הזה, יש שלו. אם הרב מזכיר, כן, אמרנו, זה לא ייתכן. אמר להם, לכו, תראו, תביאו. מי מחפש עולם הבא? אני מחפש ציווי השם. כתוב, לקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ הדר. השם מצווה אותי. מה אכפת, יקבל או לא יקבל? זה גאון מבין, הבנת, זהו, לא, לך תביאו את זה. ובאמת, הוא כתב לו וחתם לו, כל המצוות, העולם הבא יהיה בשבילך, ותן לי את היתרון. זאת אומרת, גם כשהתורה באה מצווה אותנו, לקחת, בשום מקום לא כתוב כמעט בתורה, יש רמזים, שנקבל שכר, נקבל עושר, והכל, והכל, והכל. יש בכמה מצוות התורה אומרת, כבד אביך וימיך, שמה התורה אומרת, למען יאריכו ימיך, שילוך כן יאריך. לא מצאנו במצוות עשה, שהשם אומר מה השכר. השכר הוא לשמוע בכל השם. זה אמרתי פעם משל, כמו שאבא עייף בא מעבודה, עייף, יום חם וזה, אבא אומר לילדים שלו, מי שעכשיו מביא לי איזה כוס משקה קר, מקבל ממני, אני יודע, איזה אופניים. עכשיו, הילדים, כל אחד רוצה. ילד אחד בא מיד, הביא לו כוס לאבא, אבא, מי רוצה אופניים? אבא ביקש, אבא בא עייף, ביקש, מביא לו את הכל, לא רוצה כלום. מספיק שאבא ייקח ממני, זה מספיק. כך צריך אדם להרגיש, כאדם עושה את מצוות השם, אומר הגאון, מילה, לא צריך להסתכל על השכר. נכון שהשכר יבוא, אבל לא להסתכל, וזה היה אברהם אבינו. אברהם אבינו לא הסתכל בזה. איך כתוב בתורה, וילך אברהם, כאשר דיבר אליו אדוני, וילך איתו, לא. רבותיי, אנחנו עכשיו באמת נמצאים בימים מאוד מאוד קשים. אמרת, דבר כזה לא היה. גם במלחמת 48 לא היה דבר כזה, וגם מה שהיה בששת הימים וביום הכיפורים, בשואה, כמו שאתה אומר, ממש זה שואה. עכשיו, מה שקרה עכשיו, מהשואה עד עכשיו, בשום מקום בעולם לא היה דבר כזה, גם אצל הגויים. דבר כזה, כל אחד ואחד צריך להגיד, כמו אמר יונה, בשלי הרעה הזו. כל אחד כתוב, כל אחד צריך להתחזק. כל אחד במה שהוא יכול. אתה יודע, אדם שאין לו ביום, בא מהעבודה, יש לו זמן. קח ספר תהילים, קרא כמה פרקי תהילים. להרבות בצדקה, להרבות בתפילה, שרק זה אנחנו מאמינים, שרק זה יציל אותנו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.